מאור השבת, שיחתו של הרב יעקב שפירא, ראש ישיבת מרכז הרב, בתוכנית קבלת שבת, כאן מורשת, בעריכת ידידיה תנעמי. שלום לכל המאזינים. אנו עומדים בפתחו של חג השבועות, חג מתן תורה. ומנהג ישראל לקרוא ביום טוב זה את מגילת רות, קודם קריאת התורה. והרבה טעמים נאמרו על עניין זה של קריאת המגילה דווקא בחג השבועות. מי שמתבונן בתוכן המגילה רואה שפרק א' של המגילה עוסק בכך שנעמי מבקשת לחזור ולשוב לארץ ישראל, רות המואביה מצטרפת אליה, וכך אומר הפסוק, כי איתך נשוב לעמך. ונשאלת השאלה, הרי רות הייתה מואבית, ומה שייך לומר כלפיה שהיא שבה לארץ ישראל, וכי קום מחצבתה היה בארץ ישראל? ביאור הדברים כתוב בספר החפץ חיים על התורה, שנשמותיהם של הגרים אף הם היו בסיני, ואחר כך בשעת הגיור נתגלה למפרע שהם היו באמת באותו מעמד. רות הרגישה שהשורשים שלה הם בארץ ישראל, השורשים שלה הם בעם היהודי, ולכן אמר הפסוק שגם כלפי רות אפשר להתבטא בפסוק שהיא שבה לעמה. והדברים נכונים גם לגבי התורה. התורה, כפי שכתוב בגמרא, מלמדים את התינוק גם בהיותו עובר במאי אמו את כל התורה כולה. ואחר כך בא מלאך ומשכח תלמודו, והוא אחר כך צריך התינוק ללמוד מעצמו לחזור ולעמול בתורה. כתוב בשם הגאון מווילנה, מדוע היצירה נבנתה בצורה כזאת שהתינוק ילמד וישכח ואחר כך יעמול מחדש? אומר הגר"א, מכיוון שכשאדם לומד תורה במאי אמו, לאחר מכן כשהוא יוצא לעולם המעשה, כשהוא יוצא לעולם הגשמי, רק כך הוא יוכל לגלות את חלקו בתורה. הוא לא יצטרך ליצור יש מאין, אלא חוזר לשורשים הקודמים שלו בהיותו במאי אמו. ואולי זה מה שכתוב, ואל תיטוש תורת אמך. בחג השבועות אנחנו מקבלים מחדש להיצמד לתורה. אנחנו מתפללים ותן חלקנו בתורתך. לכל אחד מישראל יש מקדמה דינה חלק בתורה. לכן אמרו חז"ל, יגעת ומצאת תאמין לגבי תורה. אף על פי שלכאורה הם שתי לשונות שסותרים אחד את השנייה. דבר שבא ביגיעה הוא לא מציאה. מציאה הוא לכאורה דבר שהיה לך ועבד לך ואחר מכן מצאת אותו. אבל הם הדברים. כדי למצוא את אותה מציאה שאכן היא הייתה לנו, אנחנו צריכים את היגיעה, שזה הכלי המכשיר כדי לקבל דבר ותורה שאנחנו כבר בשורשים מאוד מחוברים אליהם. רות המואביה תקנה את חטאו של מואב, את חטאו של לוט. לוט אבי מואב היה כפוי טובה וניצל הוא ובנותיו ממהפכת סדום בזכותו של אברהם אבינו. ההצלה של לוט הייתה בתזיין בניסן למחרת יום טוב של פסח, למחרת המלאכים שבאו לביתו. ורות שבה לשורשיה האמיתיים אל ביתו של חסד לאברהם בתחילת קציר שעורים שהוא תזיין בניסן. ולכן רות שזכתה לא רק לחזור לשורשיה, אלא בכך לתקן גם את לוט ומואב, לכן היא זכתה להיות אמא של מלכות, מלכות דוד ומלכות שלמה. ויתכן שלכן קוראים אנו בחג השבועות את מגילת רות, שהיא מגילה שעוסקת בתיקון עולם, היא מגילה שעוסקת בזה שיש לנו את היכולות לשוב לשורשים, הן השורשים שלנו לתורה והן השורשים שלנו לארץ ישראל. וכפי שכתב בעל המשך חוכמה, שאחרי שישובו אל מקומם, אל ארצם, הם ישובו גם אל אלוקיהם. חז"ל אומרים כי יוסף הוא היה מאלו שהודה בארצו, כי גונוב גונבתי מארץ העברים. ואילו משה לא הודה בארצו, מפני שבנות מדיין אמרו ליתרו, איש מצרי הצילנו מיד הרועים.
ולכאורה הרי הם אמרו את האמת, משה נולד במצרים ולא בארץ ישראל. אלא מכאן שהשורש של האדם הוא לא רק איפה שהוא נולד במקום פיזי, אלא איפה השורשים הנשמתיים שלו. וכל יהודי קשור בתרבורו לתורה, כל יהודי קשור בתרבורו לארץ ישראל. אין אדם מוציא את סגולותיו, אלא רק בארץ ישראל. על כן אנחנו מתפללים בכל חג השבועות, ובפרט בחג השבועות הקרוב הבא עלינו לטובה, שהקדוש ברוך הוא ישיב אותנו לארצנו, ושהקדוש ברוך הוא יתאינו בגבולנו, והקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו וייתן לנו את חלקנו בתורה כפי שניתן לנו מהר סיני ועד היום. חג שמח לכל בית ישראל.